אני רוצה מבקר שמבקר, לא מבקר שמתחבק עם המבוקר. זה הוויכוח. עכשיו אני אגיד יותר מזה. בשעת מלחמה יש ויכוחים שנכון לדחות. ואני הייתי זה שהציע, כאשר פרצה המלחמה, להאריך את לאפשר הערכה של כהונת המבקר הקיים, למרות כל הבעייתיות שיש בה, כדי של הנציב הקיים, כדי שאנחנו נוכל לדון בעניין הזה שלא בעת המלחמה. אתם יודעים מי התנגד? אתם. אתם. אמרתם לי לא מסכימים, רק חצי שנה. התעקשתם לנהל את הוויכוח והדיון הזה עכשיו, תוך כדי המלחמה. ואז אתם באים ואומרים, מה פתאום אתם מביאים את זה עכשיו? ולמה אתם מביאים את זה עכשיו? זה בא עכשיו בגללכם, לפי הדרישה שלכם, לפי הפשרה על מועד הערכה שנעשתה בחוק שהעברנו פה, על פי מה שאתם הכתבתם. אז אל תגידו לי עכשיו למה זה בא ולמה צריך את זה. עכשיו, אנחנו נמצאים, אדוני היושב-ראש, במצב שבעצם אומרים לי כך, או תסכים עוד פעם למינוי של שופט עליון, או לא יהיה נציב ולא תהיה ביקורת בכלל. לא, אבל זה לא נכון. שנייה. חבר הכנסת קריב, אני רוצה לתת לשר לסיים את דברו. יש מתנגד שיגיד את ההתנגדות. מוכנים, אז אני מוכן לדון. אני מוכן לדון גם עכשיו, עד שהחוק יעבור בקריאה שלישית. אני אומר לך, זה כן נכון. וזו העמדה. בשביל זה יש ועדה. וזו העמדה. ואני בא ואומר, אני עומד על כך שיתמנה אדם שיוכל לקיים ביקורת פתוחה, אמיתית, ללא פניות, ללא קשר אישי למבוקרים, ללא מחויבות אליהם. בדיוק כמו שהחוק, אגב, מאפשר כבר היום.